הבית שבו הוחזקו הוריו בידי 5 מחבלי חמאס במשך יותר היי, מדברים מהחמאס, מה נשמע? וואי, הלם טוטלי, כאילו ממש הכל מתפרק. יופי, אנחנו צריכים לשמוע. תראי שרון, אנחנו פרצנו לך לפלאפון לפני 7 שעות וראינו שלא העלית אף אחד מהתכנים המעולים שלנו. נכון. ורצינו לעניין אותך בסרטון סופר מטלטל שיצרנו ממש עכשיו. אני רואה עכשיו חדשות, וזה כל התכנים כבר שם. מסכים, אבל בגלל שחדשות מצונזרות את לא מקבלת חוויית הטראומה המלאה. בזמן אמת וב-HD. אז איך אני יודעת שזה לא פייק ניוז? זה מה שיפה, את לא יכולה לדעת. אוקיי, אבל מה יוצא לכם מזה? אנחנו רק נשמח אם תוכלי באופן אקטיבי לצפות בתכנים, וכתוצאה מכך להרגיש תחושה של חוסר אונים ואי מסוגלות להתמודד עם המציאות העגומה. אוקיי, אז אתם רוצים שאני אפיץ את זה? כן, לגמרי. אוקיי, ואיך זה עוזר לנו? זה ווין ווין. אנחנו שומרים לך את הרוח, ואת מראה בעצם כמה הרוח שלך שבורה. שנייה, אז אני רוצה לעשות פה סדר. אתם שולחים לי סרטונים שיש בהם זוועות ואימה, ואז בעצם זה יגרום לי להרגיש מעודכנת, או שאני עוזרת למצב, או שאני באיזה שליטה כלשהי. לגמרי, וואי, את לא יכולת לתאר את זה יותר טוב. טוב, בסדר, תשלחו לי, אני אעלה. וואו, מצוין. תודה רבה שאת עוזרת לנו בשיתוף פעולה להפיץ את התכנים האלו. לא היינו יכולים לעשות את זה בלעדייך.